נותנים לו להסתובב לבד. מה זאת אומרת? בעלי יצא לטייל איתו. בעלך לא היה איתו. הכלב היה לבד בכניסה לבניין. שישי בערב, גשם, לאן יש לו ללכת? כל הדברים שלו, גם פה טלפון, ארנק, אין לי איך להשיג אותו. יש לך ממישהי? מה? יש לו רומן? הוא הגיע אליי לפני כמה שבועות וביקש כסף, הלוואה. אתה עשית משהו לרם? מה, לך הרביץ לך? הוא לא הרביץ לך. לא, הוא לא הרביץ לי. יכול להיות שהוא לא נהדר? זה קטע. זה קטע שאנשים נעלמים. להיות לבד, אין לך מושג בכלל עד כמה. יש כאן מישהו?